בספר זה רפואה וחיים, הוא מביא כמה הנהגות חכמות ונכונות בשעת מגפה. מה צריך להיזהר בשעת מגפה? כי ברור שאי אפשר להמשיך ככה כרגיל. צריך להבין שכמו שהחיים עכשיו משתבשים לכולנו, זאת אומרת, הילדים, העבודה, שלא נדבר על מחאה כלכלית, זה מפחיד, מפחיד, מפחיד. תמיד במגפות, יש כאלה שעשו מיליונים, ויש כאלה שמפסידים מיליונים, בסדר? יש כבר אחד שמעתי, הלך, קנה את כל המסכות ביפן, עוד לפני שהתחיל הבלגן, תמיד שהתחיל קצת, קנה עם מסכות, מסכות ב2.5 מיליון ביפן, בקיצור, בשלב מסוים הם יצאו מסכות, אז הממשלה של יפן התקשרו אליו, קונה את כל הסטוק ב2.5 מיליון, וקנו מונו בכפול כסף, בקיצור, אנשים עושים פה כסף, תאמין לי. אבל מבחינתנו, אנחנו צריכים להבין מה אני כן יכול להתחזק בשעת מגיפה. אז הוא כותב כמה דברים, אני אצטט לכם. קודם כל, בדברים הבנאליים, זה דברים בנאליים יחסית, הוא אומר ככה. כל זמן שהמגפה קיימת, להתרחק בתכלית מכל מיני כעס, דאגה ועיצבון. אדרבה, תהיה שמח תמיד בכל מיני שמחה, וזה מה שמביא ספר אורך הימים, הביא יושבת מוסר, אומר, שאל יטיל אימה יתרה בבני ביתו. תחשוב עכשיו, אנחנו בבית, תקועים, וזה לא פשוט בכלל. ואנשים ביחד יותר מדי זמן, אני לא יודע, אלה בבידוד, אלה בבידוד בכלל, אתה נראה, כולם נהיו ברסלבים עכשיו, מתבודדים, זה חבל על הזמן. זה לא פשוט, אבל נטף נדבר על זה. אבל הוא אומר ככה, דע שבכל מקום שיש מגפה, מזיקים מוכנים להזיק. זה בדברים קבליים כאלה. השם הצילנו בפרט בזמן המגפה, שאז תלויים הרבה מזיקים, והמכה הבא בכעס, מכוח המגפה, מדבקת בו המכה. אם אתה מתעצבן, אם אתה כועס, אתה יותר פתוח עכשיו, נקרא זה המערכת החיסונית שלך, חלשה יותר. תשתדל בזמן מגפה כמה שיותר להעביר על המידות, כמה שיותר להחליק עכשיו, אל תריב. אם אתה רצית לריב, זה לא הזמן עכשיו. זה לא הזמן עכשיו, כי אני אומר לך, אתה מתחיל, תחשבו איזה פחד זה. אני אומר לך, אצלנו בית כנסת לא רק מאיתנו, היה אדם שנכנס עם קורונה. עכשיו, הוא לא יודע שהוא קורניסט, מה שנקרא. אבל תחשבו עכשיו, כולם נשזהו, ובגללו כל המניין בבידוד עכשיו. תחשוב, 90 איש, וואלה, בגלל החתיכת. תחשוב איך, כאילו, יש לך שבועיים לחשוב עליו, מה שנקרא. שבועיים אתה מקלל רגע את הבן אדם הזה, יאה. אז אנחנו צריכים להאמין באמונה שלמה שזה לא הוא. ברור שזה הקדוש ברוך הוא פה. סתם צריך להתחזק בהשגחה פרטית, כי רואים כקורונה, אתה לא יכול לדעת שום דבר.